שלום לכם. נא להיקשר ולהיחגר. אנחנו יוצאים לטיול מהמאפייה לשוק של מנינג, מקום חמוד ונחמד שפתוח רק בימי שבת. אז הנה, שלב להילוך ונתחיל. מימינכם אתם רואים ליד המאפייה בונים בתים חדשים. משמאלכם תסתכלו, אתם רואים את הקיר של הסלון שלכם. לפני ימינה. אוקיי. הדרך לוקחת בערך 10 דקות מהמאפייה להגיע לשם. שוק מאוד חמוד, אני אנסה להסריט אותו הפעם, ואם לא אז בפעם הבאה אתם תראו את זה. עכשיו ניסיתי למקם את המצלמה במקום יותר נורמלי, שמתי את זה על הדלת של הנהג ואני מדבר למיקרופון, אז גם אין רעשי רקע. אולי יש, אבל פחות. עכשיו זה תחילת הקיץ והכל פורח ויפה. השוק במנינג זה מה שנקרא שוק עיקרים, ומי שמגדל ירקות או אני יודע, בשר, פירות וכל מיני מוצרים אחרים, וגם יש גם מאפיות. ברור שזה חייב להיות מאפייה שמייצרת ולא קונה דברים מוכנים ומוכרת.